שירות הביטחון הכללי בסיוע צה"ל חשף וסיכל רשת טרור ביהודה ושומרון שפעלה בחסות ומטעם המודיעין האיראני. זו לא הפעם הראשונה, הם מנסים בדרכים שונות שם ובתחומים אחרים לפגוע במדינת ישראל, ואני שמח שהשבק וזרועות הביטחון שלנו מצליחים לסכל אותם. אבל אני מבקש להביא לתשומת לבכם שאיראן פועלת באופן חבלני וטרוריסטי נגד מדינת ישראל, לא רק על ידי סיוע לתנועות טרור כמו חמאס וחיזבאללה והג'יהאד האסלאמי, אלא גם בניסיון לארגן פעולות טרור בתוך שטחה של מדינת ישראל ונגד אזרחי ישראל.